Ale ludź, uśpieje się tak, byś jest bardzo... Uuu, szwankę to byś, no! Ale Juliet, rzucę tu. Aaaa, Juliet, szwankę, że sam to marł rzucę. Ale ty, גבו מונאמו, ז'תם ותוחשתק יסר. אוו, אני כלא קלאסי. חבית לפח, חבו נחקי לקריאה נחבלה. אשתה, חבית לחבלה דה. וואן החבלה מנה, פה ענתי זריר פי בוטני. וואלה, בסר חמש. מה בסר חמש? מלאק בלמעלה מרפסה. חבית, נחק נשופק. ونجوزك بالمنونك باش ما تبداش حشومه في الفاميليا اه يا لو